בסרטון שלנו שיחקנו עם הקלף החדש והמטורף של עומר אצילי, קלף ה-90. אבל רגע לפני שיתחיל, אם לא בא לכם להיות עניים כמוני בפיפה, ובא לכם לעשות לעצמכם קבוצה מטורפת כמו אחת הקבוצות שאתם רואים עכשיו על המסך, אז תכירו את פוטגוט, אתר ישראלי לקניית קוינס. אז למה בעצם לקנות קוינס ולא פוינס? אז קודם כל קוינס שווה הרבה יותר, בנוסף פוטגוט פיתחו את שיטת הטריידינג שמדמה טריידים במשחק ולכן אין שום סיכוי לבן. אז יש לכם לינק בתיאור של הסרטון, וגם יש לכם ממני 5% הנחה על כל האתר עם הקוד גבאי. טוב, אני פה משתמש שלו, יש לו באמת קבוצה אדירה, אתם תכף תראו אותה, אבל בינתיים אתם רואים את אצילי ברסדי 90. וקודם כל בוא נראה את הקלף המטורף שאמור להיות לו. אז שימו לב, אצילי 1.80 מטר, 5-5, רגל שמאל, זה לא משנה ברגיש, יש לו 5-5, ימין ושמאל, זה אותו דבר בשבילו. הוא קנה אותו ב-2200 ופשוט עשה לו שדרוג ל-90, זה מטורף. יכול לשחק RM, RW, LM, CAM, משחק באיחוד האמירויות ישראלי כמובן, 86 פי שזה קצת בסה, אבל שימו לב לכל השאר, 96 שוטינג, 94 פאסינג, 93 דריבל, 45 דיפנסיב, הוא לא צריך דיפנסיב, למרות שנראה לי שהוא יודע הגנה די טוב, ו-76 פיזיקל עם 88 סטמינה, 97 בול קונטרול, 95 שוט פאוור, אני מת לראות את הביתות שלו, הוא אמור להיות מטורף. פלייסטייל, בוא נראה מה יש לו מיוחד, יש לו את המגנט בבול קונטרול, ויש לו את הטריבלה, יש לו פה עוד כמה דברים נחמדים שהם לא בפלוס, אבל כן, יש לו את הסללום עם מער אחד, אבל זה הקלף שלו אומר שהיום אנחנו נבדוק אותו וננסה אותו, ובוא נראה את הקבוצה של אוהד, מה שאנחנו נשחק היום מסביב להצילי. אז אנחנו נתחיל עם השוער שלנו, והוא לא אחר מאשר ונדרסאר 92, אחלה קלף שבעולם, הוא גם 5-5, למה הוא 5-5? אין לי מושג. במגן ימין זה העמדה הכי חלשה בקלף, והוא חייב לשדרג אותו, ויש לו אותו די הרבה זמן, ווקר 87, שהוא משחק איתו כבר 685 משחקים, שזה המון המון המון. בבלמים יש לו באמת המון בלמים בקלאב, אבל השניים הכי טובים הם יאשין 93, באמת אחד השחקנים הכי מטורפים שיש, יצא לו אותו אנטריידבל, שיחקתי איתו באמת מדהים, אתם עדיין משחקים במשחק ובא לכם ליהנות מבלם מטורף, גם בלם גבוה גם חזק, אז שימו אותו ואתם לא תצטערו לרגע. הבלם בצד ימין הוא כמובן מלדיני 92, שנראה לי שהוא קנה אותו, לא, גם פרסט אונר, יש מצב שכל הקבוצה שלו פרסט אונר, שחק איתו 375 משחקים, מלדיני אתם מכירים את הקלף, כולנו יודעים מי זה מלדיני. באלבי האחד והיחיד דוויז 89, שהוא גם 5 סקיל, הוא גם לא כל כך נמוך, יש לו את הערמות שלו, אחלה של קלף עם 99 פייס. את הסי-אם בצד שמאל אני אשאיר לסוף, כי זה שחקן שעולה 15 מיליון, והוא גם אנטריידבל, תכף אני אראה לכם אותו. בואו נעבור קודם כל ל-CAM. אז ראיתם שלפני איזה חודשיים בערך הוצאנו את פלא 95 אצל אוהד, עם 93 פייס, 94 שוטינג, אנטריידבל, 5 סקיל, 4 וויק פוט, אחלה של שחקן שבעולם, נולד לא מזמן ב-1940. עמדת ה-CM זה השחקן שישחק בקישור האחורי והוא שחקן מדהים. רייס מארסנל 92, שימו לב לדבר הזה, 4-4. תכלס לא צריך יותר כי הוא קשר אחורי, הוא יכול לשחק CDM ו-CM, הוא 92, פרמייר ליג, ארסנל, 89 פייס ו-92 דיפנדינג, ויש מצב שהוא עדיין יכול להשתדרג, אני לא בטוח בזה, בוא נראה כמה הוא שווה היום, כמעט 2.2 מיליון, הוא היה שווה 4, נראה לי שארסנל פספסו שם איזה גול או משחק או משהו, והוא נשאר ל-92, יכל להגיע ל-94, לא בטוח בזה, תבדקו או שתרשמו לי בתגובות אם אתם יודעים. אז החלוץ, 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 האחד והיחיד, איפה הוא אח שלי? הנה הוא, ג'ינולה 90 בחלוץ, אחלה של שחקן, SBC, 5-5, נולד ב-67, לא מזמן גם. יכול להיות LM, CM, ST, LW, יש לו 125 משחקים, 84 גולים, 79 אסיסטים, אבל זה בגלל ששחקנו אותו בצד ימין ולא בחלוץ לדעתי. 91 פי, 89 שוטינג, 89 פאסינג, אחלה של קלף, 92 דריבל, אם עדיין אפשר לעשות אותו, באמת תעשו אותו, הוא משוגע. ב-LW זה גם שחקן סבבה, לא יותר מזה, יש לנו פה את אמבפה טוטי מושל, אבל לצערי... אנחנו נשחק עם אמבפה טוטי מושך, אנחנו נשחק עם האמבפה 92, שהוא בסדר גמור לקו, לא יותר מזה. ואני לא יודע אם אתם מוכנים לסי-אם ששווה 15 מיליון קוינס, ויצא לו אותו השבוע, והוא פשוט פונקציונר. כי מי מוציא חולית 94, שאין אותו במרקט, שימו לב, אי אפשר לקנות אותו. ותראו את הקלף המטורף הזה, 5-5, 1.91 מטר, יכול לשחק CF, CM, CAM ו-ST, ותראו את הנתונים שלו, 91 פייס, 92 שוטינג, 93 פאסינג, 91 דריבל, 86 דיפנסיב, ו-91 פיזיקל, אם היה לו מעל 90 דיפנדינג, הכל פה היה מעל 90, שזה היה מטורף. בפלייסטייל יש לו את הסקורינג של הפינס, ויש לו את הפאוור שוט, וכל השאר באמת דברים ממש ממש טובים, אני לא אעבור על כולם, אבל
תדעו לכם שהוא שחקן מטורף שאפילו לא צריך לשים לו נראה לי פלייסטייל. כימסטרי, סליחה. וזאת הקבוצה, אני הולך לסרק עם אצילי, מתלבט בחלוץ או בצד ימין. דרך אגב, זה הקסטום שלי, כמה שאלו אותי, אז אני אשחק על 4-3-2-1, בלנס 40-67, בלנס דייק פאסינג 50-5-2-2. אני אשאיר אותם ככה, ג'ינולה בחלוץ ומבפה בשמאל, אצילי בימין, פלא מתחתיו, רייס באחורי, חולית בצד שמאל, דוויס וווקר, המגנים שלנו, ישין ומלדיני הבלמים. אז אנחנו מוכנים לשחק עם הקלף המדהים הזה של אצילי 90. חבר'ה, אם אתם רוצים פרק נוסף כזה של מנור 90, כן, יש לו גם 90, שימו עכשיו לייק, בוא נגיע ל-3,000 לייקים, אני עושה פרק כזה עם מנור, אז יאללה, בוא נתחיל את המשחקים. משחק ראשון שלנו, בוא נראה את מי אנחנו פוגשים, וניסטרוי בשער, מעניין, קנברו, רוברטו קרלוס, הרבה אייקונים, אלה 94 וסאקה 91. עומר, עומר, אצילי. תראו את עומר. אני צריך לזכור שהוא 5-5. קלף ראשון אי פעם של ישראלי 5-5. פלא שם, פסים טובים. חולית, איזה שוט, אחד ליהודים. עומר נשלח קדימה. שיור. בוא נראה את השוטים. וואו, איזה שוט לרחוק. איזה שוט. וואו, איזה גול. אלנד, אחי. וואו. עומר עם השלישי. אמבפה. רגע, יש עוד הזדמנות? מה אני רואה? מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? פאוז! יש לנו פאוז! אצ'קוויט, לטס גו! משחק שני, צ'ך בשער, ונדייק רגיל. אוי ואבוי, סאווה, זידן, זולאנרי. תראו, תראו, גו! מה, אני אעשה את ריבלה? שני אחד לסוף. שאו! עומר לרחוק! ועומר, יש לו בישול גם. לא. מי מתפנה? 1, 2, 3, חולית, לא מחתי. אופה, אופה עומר. אין שוטים כאלה. הנה אצילי. הנה הוא מסיים את זה. שמעו, זה רשאות. באמא זה רשאות, הקלף הזה. יאללה, משחק שלישי, ונדר 92 בשער, בסטוני, הקנג'י, בונו, זולה, קונה. לטס גו. אני מת. גול, גול גדול. איזה תנועה אחי של אמבפה, טוטי נשבע. יש פאוז? ויש 3-0. יאללה, ממשיכים למשחק הבא, שמייקל בשער, מי זה אחי? מי זה הבלם הזה? דה פול, סטויקוביץ', מלאר, וואי איזה שמות לא מכיר פה חצי. בוא נעשה את הבאג. מעט. עובד, אה? הופ, הופ, איזה יופי. רק ציים את זה, בבקשה ציים את זה. בום, קגולאסו. עכשיו עוד פעם את הבאג? איזה מסריח זה, יאללה. גיים נאמבר 5. אדרסון הוא השוער שלנו, שלא, סליחה, מורגן, אנרי, וואי, זה אנרי, אה? ורנר, קלארק. וואללה, קלארק לא יודע שהוא משחק בליברפול. זה לא אומר, בום, מהאוויר, לטס גו, 1-0. ענק אחי. כן, רוץ תחגוג, יופי, בראבו ילד. איזה גול אחי. מי רצה לחגוג, תגיד לי, הבן אלף. יאללה, תסיים את המשחק הזה סוף סוף. וואלה, אימור יש לו שמייקל. לא. אדרסון ונדייק 91, דה בריינה 92, וואלה, קבוצת אוגוסט, כן? אמבפה כל הדרך, ויש לנו פה פאוז, איזה כיף לנו, ויש לנו רייג' ואנחנו בשש. הימור יש לו ונדרסאר. לא אחי, בוא, אני לא טוב בזה, אה? רוברטו קרלוס, קומן, מרטינלי, ג'ינולה, קבוצה מוזרה, לאללה. אוף.
ועומר משווה, יאללה. יש לנו משחק. איזה חרטה. ושוב עומר משווה. וואלה, הוא טוב במשחק, תדעו לכם. טוב מאוד. יואו, איזה חיבור. ביי. פנה מפה. לך עומר. לך עומר! וופה. ביי אחי, ביי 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 ביי. ואצילי שולח אותו ברייג' קוויט. בואו נפתח את הפרסים של הוויקנד ונראה מה אצילי והקבוצה שלו יכולים להביא לנו. בואו נפתח את הראשון, 84 פלוס. בואו נראה אם יש פה משהו טוב, יש פה קורטוע 90. זה הכי טוב שלנו. פיק הבא, תן לי איזה מישהו טוב, איזה פרומו, משהו מעניין. אוי ואבוי. גיו גוטיירז. יפה. פיק שלישי, ו84 פלוס מקבלים את... ראום 87. נחמד מאוד. לא מה שציפינו, יש פה 287 פלוס קמפיין מיקס 1-4. יש פה משהו מעניין, יש פה את... פוליטנו, בוא ניקח את פוליטנו, מה אכפת לנו? פוליטנו! מי שמכיר מכיר ופיק הבא של 87 פלוס. מה זה אותו דבר באמא שלי. למרות שהקוניה נראה טוב, ניקח את אורבן עם 87 פייס, וואו איזה קלף אחי. נתחיל עם ה-83 כפול 10. אח... מה זה? למה זה חשוך מדי? הם שינו משהו? סיבי. וזה סטונס, איזה כיף. אה, הוא 85, איזה רע. 83 כפול 2, יש פה צבעים נראה לי. גרמני, CDM, אצילי, תן לנו את המזל, תן לנו מישהו גדול. מה זה הדגל הזה? רגע, יש פה דאבל, יש פה דאבל, יש פה דאבל. מי זה? דנג'ומה 89, נחמד. 85 פלוס כפול 3, טריידבל, האם יוצא פה משהו טוב? יש לנו נראה לי צבעים, ברזיל, LW נאמר. אומייגד, רגע, ריאל מדריד, ויני? מה? ויני ו? מי זה, אחי? בוא נה, ויני, נייס. חשבתי רגע שיש לו איזה קלף מיוחד מטורף. אוו, איזה חבילה, וואי, אם הייתי מקבל את התחילת שנה, אלוהים. ויני עדיין שווה מעל 100,000, אני באלם. עוד 85 פלוס כפול 3, הפעם זה untradeable. אין לנו פה כלום, נראה לי. קוראתי CM זה מודריץ', האם הוא בא בדאבל או בא רגיל עם עצמו. יש לנו פה דאבל. מודריץ' וקיליאן אמבפה או אלנד. זה הדבר היחידי שיכול לשמח אותנו. ואין פה, יש פה בחורה, יש פה את מד. בינתיים הקבוצה של אצילי עושה דברים יפים. קיבלנו כמה דברים טובים, הפעם זה נראה לי דונרומה ודאבל, תן דאבל. בוא נה, הם נותנים, פנקים, אה? 87 ו... 88 פה. 5 פלוס כפול 2, טריידבל, תן לי פה צבעים, יש פה צבעים, יש פה משהו טוב נראה לי, ספרדי, סיבי. רגע, שנייה, זאת האי, זאת, כן, אירנה פרדס ביחד. אם, מי יכול לבוא? אין לי מושג, אני לא מכיר כל כך את הפרומו הזה. דנג'ומה. כן, זיהיתי אותו מקילומטרים. יש לנו פעמיים 83 פלוס כפול 5. פה אין צבעים, יש פה... מה זה? רגע, זה אינפורם. אינפורם נראה לי מי... מה? מיורקה, אחי. ראילו, 85. עוד אחת כזאת, הפעם אולי יהיה צבעים. יש צבעים, וואלה, הם פנקים, באמת שהם פנקים הפעם. זהו, הם הגיע השלב, הגיע השלב שהם נותנים הכל. יובנטוס, יש פה את גרילי ו... מי זאת? אגרברג, 91, אולטימט פק, טריידבל, בדרך כלל אין פה כלום, גם הפעם נראה לי. צרפתי סטי, לא, צרפתי סבי, מי זאת? קחתי כבר שמות, אחי, אני כבר בלופה רנארד, כן, רנארד 88. וואלה, יש לה קלף טוטי, ו... אחים, בחיים לא ראיתי את הקלף הזה. וחבילה האחרונה, 84 פלוס, כפול 5, אצילי, תן לנו את המזל, יש לנו פה צבעים. יש לנו פה שוודי, CAM. מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? וואלה, יכול להיות שיש לו קלף טוב. פורסברג עם 87, זהו אחי. זהו.